וואי, נראה לי שזה יום המזל שלי, אני חייב ללכת לגרעין חישגה במשהו. וואי, יכול להיות שזכיתי? וואו, אלא לא לך את המזוודה? זו המזוודה שלך, אינשאללה לבר מצווה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. מתפללו נא, נישא ברכה,
תשכח ימיני, תדבק לשוני הולך איתי, אם לא אזכרכי. שלו, שיהיה לך המון מזל טוב לרגל הבר מצווה. אני מאחל לך באמת שיהיה לך אירוע שמח, תעשה הרבה נחת המשפחה ותהיה מאושר בחייך. שלו, הרבה מזל טוב, שיהיה לך בהצלחה בהכל, תשמור על עצמך, תהיה בריא חמוד. גבר, שיהיה לך המון מזל טוב לבר מצווה, שיהיה לך יופי של אירוע, תקבל המון מתנות יפות, תמשיך להיות אוהד שרוף, ילד טוב, והכי חשוב, תהיה בריא. שלו, שיהיה לך הרבה מזל טוב לבר מצווה, מאחל לך את כל הבריאות והאושר שבעולם, שתצליח בכל מה שתרצה לעשות בחיים, הרבה מזל טוב. אז שלו, המון מזל טוב עם הבר מצווה שלך, ושיהיה לך המון אושר ובריאות בחיים שלך. מזל טוב, מזל טוב. Hi Shalev, this is Dinon Joe from Maccabi Haifa player. I wish you a happy birthday and I hope God give you many more years to come in your life. We hope you spend it with your family and friends. And מזל טוב, happy בר מצווה, תודה. שלו, שיהיה לך המון מזל טוב, תצליח, המון בריאות, אושר ואושר, ושכל משאלות לבך יתגשמו לטובה. מזל טוב. שלו, המון מזל טוב לרגל הבר מצווה, שתהיה בר מצווה שמחה ומאושרת, תמשיך להיות אוהד שלנו והמון המון מזל טוב. שלו המתוק, המון מזל טוב, אושר, אהבה ובריאות. מאחל לך את כל הטוב שבעולם ושתהיה לטוב. שלו, ולך הרבה מזל טוב על הבר מצווה ובריאות בחיים, ואני מברך אותך. לשלו, שיהיה לך המון מזל טוב, אחלה אירוע, תצליח והמון בריאות. שלו, שיהיה לך הרבה מזל טוב, תהיה בריא, תצליח בהכל ומה שתרצה שיתגשם. לשלו, שיהיה לך הרבה מזל טוב, המון בריאות, אושר שמחה, ושתגדל תהיה שחקן מכבי חיפה ותגיע לנבחרת, לאירופה, תעשו הרבה שמח ועד 120. שלו, happy birthday, I wish you all the best, to be good in the school, to be healthy and one day play for מכבי חיפה.